3, 4 ו... אם לא אכפת לך לצאת ולדעות בדרך, אם בשדות אתה קוטף מדי פעם פרח, ואם שכבר חורשים סוף סוף את השדות האלה, אתה אולי הולך בתלם, לא הולך בתלם, זה סימן שאתה צעיר. כמו יום אביב בעיר, כמו יום אביב בעיר, סימן שאתה צעיר. אם שפת הים עוד רגילה לסנדליך, אם לפעמים אתה יוצא עוד מכליך, אם טיפת חוצפה מן הנשמה שלך לא פגע, ואם עוד בינתיים לא שרו לך להגה, זה סימן שאתה צעיר. כמו יום אביב בעיר, כמו יום אביב בעיר, סימן שאתה צעיר. אם יש שטויות נהדרות שעוד לא עשית, אם לא טעמת עוד הכל ועוד לא ניסית, ואם אתה מרגיש עוד לפעמים תחושה מוזרת שלא הכל צודק ושיכול להיות אחרת, זה סימן שאתה צעיר. כמו יום אביב בעיר, כמו יום אביב בעיר, סימן שאתה צעיר. מזל טוב! טוב, קטעתי לכם את הרגליים, אתם יודעות את זה. מה? קטעתי לכם קצת את הרגליים לפעמים, לא? לא, רגליים זה בסדר.